קטל בכבישים, קטל, פשוטו כמשמעו לא כסיסמה, ואנחנו גם הבוקר רוצים לדבר על זה, לא רק על הבעיה, גם על פתרונות, אם יש, בשטח, כמה הם ישפיעו. עוז דרור, סמנכ"ל עמותת אור ירוק, שלום. בוקר טוב. איתנו גם אבי נוער, יושב ראש הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, הדוקטור משה בקר, מומחה לתחבורה ובטיחות בדרכים, והדוקטור עידן רוט, מרצה בבית הספר למערכות מידע, מכללה אקדמית תל אביב יפו. שלום לכולכם. בוקר טוב, שלום. טוב, אבי נוער, יושב ראש הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, תראה, אנחנו חוזרים על זה כבר, אני חושבת, פעמים רבות מספור. זה לא כבישים אדומים בהכרח, זה לא תשתיות בהכרח, זה לא משהו שאפשר לשנות בין רגע, אבל מדובר כאן בבעיה אינהרנטית, ובמקום להתקדם לעולם המערבי, ל-OECD, אנחנו הולכים אחורה לעולם השלישי. מה עושים? מה עושים? עושים תוכנית כוללת שחובקת את כל ההיבטים של בטיחות בדרכים. לצערי הרב, בטיחות בדרכים זה לא דבר אחד שאם אתה עושה אותו, פתרת את הבעיה, וגם אין זבנג וגמרנו. ולכן הרשות הלאומית, מאז שאני הצטרפתי אליה לפני כחצי שנה, שקדה על הכנה תוכנית הוליסטית, שכוללת את כל ההיבטים, כוללת גם את התווך העירוני, ריסון מהירות, מעברי חצייה, הולכי רגל, חינוך, נהגים צעירים וכן הלאה, את התווך הבין עירוני, הגברה מסיבית של האכיפה, נהגי מסעיות, החברה הערבית וכן הלאה. התוכנית הזאת הופעה בפני השרה לפני שבועיים, השרה אישרה את התוכנית, עומדת להביא אותה בזמן הקרוב לממשלה לאישור. כמובן בימים שאנחנו נמצאים, התקציב זה האתגר המרכזי לתוכנית כזו, מדובר לתוכנית חומש שתעלה בערך מיליארד שקל לשנה. אגב, כן. אם מסתכלים מבחינה כלכלית, המיליארד האלה... אבי נאור, אנחנו רוצים להבין, אבל רגע מעבר לתוכניות שאני בטוחה שיש בהם, שיש בהם ממש בהנחה שבאמת תצליחו לקדם אותם, לכמה להערכתך אפשר יהיה לצמצם את מספר תאונות הדרכים, מספר הנפגעים, אם התוכנית הזאת תעבור? התוכנית הזו אמורה לצמצם בתוך 5 שנים את מספר הנפגעים, הרוגים, פצועים קשה, בינוני וקל, ב-50%, ולשים את מדינת ישראל בין המקומות הראשונים באירופה בבטיחות בדרכים. עכשיו צריך לזכור, אנחנו סופרים הרוגים, משום שזה דיכוטומי, זה גם מה שאנחנו רואים. אבל על כל הרוג שחוסכים בתוכנית מהסוג הזה, חוסכים גם ככה וככה פצועים קשה, בינוני, קל, ואפילו תאונות... לגמרי, ואם צריך לדבר לשרים ולחברי הכנסת במספרים, אפשר גם לחמת את זה בעלויות, חוסכים פה הרבה מאוד כסף על כל נפגע כזה. אני עוד אחזור אליך, אבי נאור, אבל עוז, תראה, אנחנו יושב כאן באולפן כבר בזמן האחרון כמעט כל יום. דבר אחד שצריך לשנות, דבר אחד שאפשר ללמוד, לא יודעת, מפינלנד או ממדינות אחרות באירופה שעשו את זה, שאפשר יהיה לעשות כאן בישראל ולצמצם. התוכנית הזאת, זאת אומרת, יש פה תוכנית, בסופו של דבר, משרד התחבורה גורר רגליים, אבי נאור ואנשים ברלב"ד עשו תוכנית עם יעדים שאפתניים מאוד, טובים מאוד, אבל עכשיו אומרים, רגע, נחכה שתקום ממשלה חדשה, כי אי אפשר להעביר תקציבים בזמן של ממשלה. בינתיים נרגעים פה אנשים, יודעים לסדר בצורה משפטית שאפשר לרמטכ"ל בתקופה כזאת, אז גם מיליארד שקל, שיש כסף... אני מזוז את האופציה הזאת. תעבירו את הכסף עכשיו, עכשיו. אבל עוז, אני רוצה לשאול אותך משהו. יש משהו שכמעט לא מדברים עליו, זה הגורם האנושי. הגורם האנושי אחראי לכל התאונות האלה בימים האחרונים שראינו, כולם. אף אחת מהן אי אפשר למנוע, לא בגלל תשתית ולא בגלל תקציב. אז מה כן אפשר לעשות כדי לטפל בבעיה הזאת? יותר אכיפה, יותר ניידות, יותר ענישה. אני הייתי מצפה שכבר, לפני שבועיים חווינו גם סוף שבוע קטלני כזה, לא התכנס שום דיון רציני במשרד התחבורה, אולי התכנס ואנחנו לא יודעים מזה. שבו ביחד עם הרלב"ד, עם המשטרה, דיון חירום, תכריזו על מצב חירום בכבישים, תגייסו שוטרים, תגייסו אנשים אגב, לא יודע, תעשו כל מיני פעולות, שמחר בבוקר אנשים יצאו לכבישים ויראו משטרות, ויתחילו קצת לפחד וקצת לנסוע בצורה רגועה יותר. ולא יגרמו לשאר האנשים לפחד מזה שאנחנו נמצאים על אותו כביש. צריך להבין שאנחנו במצב חירום, בסופו של דבר
הדברים נגררים, וזה עוד פעם, ועוד דיון, ועוד ועדה, ולא קורה כלום. כן, דוקטור עידן רוט, תראה, אנחנו דיברנו קצת על הלואו-טק, אתה רוצה לדבר על ההייטק דווקא, איך אפשר בזכות טכנולוגיה לצמצם את מספר הנפגעים? אז קודם כל צריך לשאול את עצמנו מה המטרה, האם המטרה זה למקסם את הדוחות, או המטרה שלנו זה להטריע על התנהגות מסוכנת על הכביש, להטריע על עבריינים שמבצעים פעולות עברייניות, ולטובת העניין הזה צריך לעשות מיצוי, מיצוי של משאבים, מיצוי של נהלים, מיצוי של טכנולוגיה. בדיקות ינשוף עם עוד שוטרים ועוד ניידות ב-4 כשמחזירים את הילד מהגן, זה אפשרי, האם זה מיצוי? אני לא בטוח. אז מה זה מיצוי? תראה, זה אנחנו מדברים פה על שני דברים שלא בהכרח סותרים זה את זה, כי כן צריך לראות יותר נוכחות שוטרים, זה עושה את שלו. אבל מה אתה מציע? מה זה מיצוי טכנולוגי? מיד אני מגיע לזה. הדבקת כנס על דו גלגלי שחונה באדום לבן בנצרת והמשך לפעילות הבאה, זה אולי אפשר לעשות את זה, אבל זה לא בהכרח אפקטיבי, כי אם הנועל היה אומר בואו נבדוק מי זה הדו גלגלי, היו למשל מזהים שהדו גלגלי הזה הוא שייך לי והוא בכלל גנוב. אז אני רוצה לענות פה עכשיו מבחינה טכנולוגית בשני אופנים שונים. קודם כל זה זיהוי והנישה של התנהגות עבריינית מסכנת חיים על הכביש. אני אתן לכם שתי דוגמאות רק. הדוגמה הראשונה, הולנד, מצלמות מהירות, מהירות מודדות, את המהירות הממוצעת בין שתי מצלמות, עכשיו מתחילים לדבר אצלנו אולי בכביש 90. במקום שכל הזמן העבריינים ייסעו מהר ויעטו, וייסעו מהר ויעטו, בואו לא נאפשר להם לנסוע מהר, כמה פשוט. האפשרות, הטכנולוגיה הנוספת שיש, קיימת, זה טכנולוגיות AI שמאפשרת לזהות נהיגה מסוכנת. מה זה נהיגה מסוכנת? יודעת לזהות, יודעת לזהות מעבר נתיבים לא אחראי. יודעת לזהות אנשים שנרדמים על הכביש. מתי אפשר להשתמש בה? זאת אומרת, אפשר להשתמש בה, אבל מתי אפשר להשתמש בה בקנה מידה רחב? הטכנולוגיה קיימת. האם אנחנו צריכים להביא עוד שוטרים ועוד ניידות? לא. אנחנו פשוט צריכים להשתמש בטכנולוגיה כדי לקחת את השוטרים ואת הניידות למקומות הנכונים. כן. והאלמנט השני שאני רוצה לדבר עליו זה סממנים שיכולים להעיד על פעילות עבריינית. נהגתי בטעות, בגלל טעות של המערכת על דו גלגלי שהיה מדווח כגנוב חודשים. עברתי בין מאות לאלפי מצלמות שרואות לוחית שמדווחת כגנובה. כמה מצלמות אני צריך לעבור, ושום ניידת לא עוצרת אותי בצד ומבקשת לברר את הפרשה הזאת. איך זה יכול להיות שרכבים עם אותה מספר לוחית נוסעים בו זמנית בשני מקומות? בארץ. כן, טוב. בואו נשתמש בטכנולוגיה. אז טכנולוגיה, ואנחנו חייבים להתקדם הלאה. דוקטור משה בקר, תראה, אני רוצה לשאול אותך, שום דבר לא ישתנה, כל עוד הכותרת ביום למחרת היא נהג עם 28 עבירות תנועה גרם להרג משפחה. איך יכול להיות שאנשים האלה נמצאים בכלל על הכביש? זאת אומרת, זאת לא הבעיה הכי מרכזית, זה שהם מקבלים דוחות והם אפילו נשפטים, אבל חוזרים להרוג? לא, אני חושב שאתם נמצאים, נקרא לזה, על הבנקט עם כל הדיון הזה. כי בואי נפריד שני דברים. דבר אחד שאת מאוד מעוניינת בו, מה עושים מחר בעקבות כל מה שקרה, ואני אדבר על זה. אבל אני רוצה להמשיך את הקו של אבי נאור, והוא דיבר על כך שיש לו תוכנית מערכתית, חמש שנתית עם 200 מיליון לשנה, שזה הכפלה של התקציבים שקיימים היום, ואני כמי שיזם בזמנו גם את הקמת המינהל לשנה משה שנות ה-80 וגם את הקמת הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, אני יזמתי את הקמת של הדברים האלה, יש לי ראייה ברורה איך המערכת הזאת צריך לעבוד, ולדעתי אבי נאור שבא ומדבר שרוצה להוריד 50% שהיה ראש מערכת של אור ירוק לאורך הרבה שנים, נשף בעורף גם של משרד התחבורה וידע שיש תוכנית של האום ושל האיחוד האירופאי להורדת 50% מההרוגים ב10 שנים, ואנחנו נמצאים בסוף הרשימה הנושא הזאת, בא ואומר, הנה לי יש תוכנית שתוך 5 שנים אני אעשה מה שלא עשו ב10 שנים, כאשר אני הייתי נושף בעורף של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. אני רוצה להתייחס לשתי הנקודות, רק אני כמובן אתייחס למה צריך לעשות הזמן מחר. הזמן שלנו פשוט מאוד מאוד קצר, אז מאוד קצר דוקטור בקר לצערנו, אז נשמח אם אתה תמצאת. אני לא רציני, אם אני לא תתרשי לי לומר מספר משפטים, גם לגבי המאמץ המערכתי, וגם לגבי מה צריך לעשות מחר. אני רק חייבת להגיד, דוקטור בקר, שכדי קשב מהצופים גם מצריך תמצות נקודות. אנחנו בכל זאת לא במשרד התחבורה ולא דיון במשרד התחבורה. אני רפרנט גם לרשות הלאומית וגם למה שנאמר בנושא טכנולוגיה, וגם מעורב במערכת יותר מ-50 שנה. הגעתי להצלחות גדולות מאוד לאורך השנים. אז תקשיבי לי בשני משפטים. אחד,
הבעיה של הקמת הרשות הלאומית ללא סמכויות הופכת את הרשות לקופסה ריקה. למה קופסה ריקה? מפני שתוכניות שצריכות להיבנות, גם בנושא חינוך, גם בנושא הדרכה, גם בנושא הסברה, גם בנושא תשתיות, גם בנושאים של בטיחות הרכב, כל הדברים האלה מחייבים רפרנטורה מקצועית, כמו באוצר יש רפרנטורה למשרדי הממשלה, בתוך הרשות צריכה להיות רפרנטורה מקצועית לכל אחד מאלה. עכשיו, כל אלה יושבים מול המשטרה, מול משרד החינוך, מול כל הגורמים האחרים, ובונים את התוכניות ביחד. ואחר כך הרשות צריכה לפקח על הביצוע של התוכניות, ולא ב-200 מיליון לשנה, במיליארד שקל לשנה, לחמש שנים עבוד 5 מיליארד. כי הנזק הכלכלי הוא 17 מיליארד לשנה. ולכן, אם יש כזה נזק כלכלי, ואנחנו משלמים לחברות הביטוח 13 מיליארד לשנה, אנחנו לא מתייחסים לנושא בקני המידה הראוי. אז אני עוצר כאן, ואני יכול לפתח לגמרי בדיוק איך התוכנית המערכתית צריכה לעבוד. ואני אמר מספר משפטים על מה צריך לעשות מחר. כולם מדברים עכשיו על אכיפה, מהירות ממוצעת, נושאים כאלה, נושאים אחרים. אני אומר שלא מפעילים את המס מידיה, אתה עוסק במס פרודקשן, יש 3.9 מיליון כלי רכב במדינה, תוסיף עוד 20% לאכיפה, עוד שוטרים, עוד עמדות כאלה ואחרות, אתה לא יכול לשבת על הצוואר של נהג בכל מצב, תאונות קורות גם ב-20 קמ"ש וב-50 קמ"ש וב-40 קמ"ש וכך הלאה, צריך לנתח את הבעיות, מה שצריך לעשות מחר, זה לבנות תוכנית רצינית באיתור הבעיות המרכזיות. יש לנו בעיות עם ערבים, נהגים ערבים, יש לנו בעיות עם צעירים, יש לנו בעיות עם המיקרו מוביליטי שנכנס, לבנות תוכנית הסברה. טוב, את הבעיות אנחנו מכירים. לצערנו, זמננו התקצר, תודה לכם. משה, אתה לוקח את כל הזמן. אני לוקח את הזמן מפני שיש לי מה לומר. לא, אבל אדוני, אתה לא נמצא בדיון במשרד התחבורה, אתה מדבר כאן, אתה מדבר במשרד האוצר. ובכל זאת צריך לכבד גם את הפלטפורמה. מה שלא קרה פה. ממש לסיום, עוז דרור, כי אנחנו חייבים לסיים. תראה, הוא מדבר על מה שצריך לעשות בתוכניות. עוד תוכנית. זה לא עובד ככה, זה לא עובד ככה. ולא צריך לבקר כל פעם שמישהו רוצה פתרונות עכשיו, כי צריך פתרונות גם עכשיו, לא עוד תוכניות לטווח הארוך, 10 שנים, גם לא טוב 5. צריך לפתור גם דברים מעכשיו לעכשיו. עכשיו, יש כסף, יש 34 מיליארד שקלים גבייה, יש 0% גירעון, יש כסף. שמישהו יעסוק בלהיות יותר מדי מומחה, הוא מפספס את הבעיות האמיתיות. יש כסף, תעבירו, תתחילו זה מחסב חירום, תעשו זה מסלול עוקף של כל הבירוקרטיה. נחשב נחכה לבחירות, ועוד 3 חודשים, עוד ממשלה, ויבוא שר חדש. בינתיים נהרגים פה אנשים ומשפחות נהרסות. יש כסף, תפעלו עכשיו. בדיוק. תודה רבה. תודה רבה.